העיר לוד ב-22 מעצרי הולכת להיבנת מחדש. אני אוהב אתכם ואשכור אתכם. אנחנו נמצאים בלי ראש עיר, בלי מנכ״ל, בלי מפקד משטרה. סר החיסול במתמודד מספר 2 ערב בחירות. תאשימו אותי ברצח, איכס. קבלו את ראש העיר שלנו, הציבור אמר את שלו. וואלה, אני מרגישה שהעיר הזאת הולכת ליותר גזענות.